הגענו לכאן יום י"ז בתמוז, היום שבו הובקעו חומות ירושלים. אין יותר סמלי מלהגיע ביום הזה ולדרוש כאן ריבונות מלאה, הנפת דגל ישראל בהר הבית. אין ספק שהמצב כאן השתפר, אבל עדיין לא מספיק וצריך לשאוף יותר. זה המקום הכי קדוש לעם ישראל, ואנחנו לא נוותר על המקום הזה לעולם.